יש זמן עד אז, ועם גישה כזו אני חושש מאוד שתהיה מלך בלתי משכנע לחלוטין. זוהי הנהגתי. כשאמלוך אביס את יריביי במלחמות. איזה מלך של חיות, כמעט בלי שערות. כולם לי ירגשו כבוד, אהיה מורם מעם. אני כבר מתאמן כיצד לשאוג בכל נדעם. בבקשה, תשתדל שלא לעשות שטויות. משתגע כבר מלך להיות. יש לך עוד דרך ארוכה, אדוני, אז תקשיב לי. איש הזו יאמר לי, התכוונתי לומר ש... ולא מותר לי, מה שרציתי לומר... רק לשם ללכת, תראה, אתה לא תוכל ולא לשבת, תקשיב רגע. חופשי לרוץ לאן שארצה, זה לא בא בחשבון. ואיש עליי את פיו לא יצא. אני חושב שלא יזיק אם ננהל שיחה. מלכים לא מקבלים עצות מעבד שכמותך. אם המלוכה התדרדרה, אני פורש מיד. מהשירות באפריקה, אשכב לי בהצד. הילד מתפרע בלי גבולות. משתגע המלך להיות. אם תביטו שמאלה, תביטו ימינה, תמיד אני אהיה שם, גבוה מעל כולם. השיר השיחה בקולי קולות, והרים מעל הגאיות, כי לשלטון עתידו לעלות. משתגע